אנחנו היום נמצאים במאבק מי ייקח את הכתרים? השבחה החרופה שתיקח את הכתרים של ירושלים או המלכה. כל הבקבוקי תעבירה שאתם רואים זה על זה. כל האבנים זה על זה. כל הזיקוקים וכל הצעקות שלהם זה על זה. על זה. המאבק הוא עכשיו האם המלכה תקבל את הכתרים שלה או השבחה החרופה תחמוס אותם. אנחנו במקום הזה, אצל הרב, אצל כל הצדיקים, אצל רבי עקיבא, אצל רבי שמעון, אצל רבי מאיר, אצל רבי יהודה, מתפעלים ואומרים, ריבונו של עולם, קיים בנו, ופדויי השם ישובון, ובאו ציון ברינה, ושמחת עולם על ראשם, תחזיר את הכתרים לכנסת ישראל, תחזיר תכשיטים לירושלים, נזכה לראות את ירושלים בתפארתה, ושמחת עולם על ראשם, אמן ואמן.